סטגוסאורס היה הדינוזאור המוזר ביותר. הוא משתייך לזאורופודה, קבוצת הדינוזאורים הגדולים ביותר שנודעו בצווארם הארוך ובמוחם הקטן. מביניהם, המרגזאורוס היה קטן באופן יחסי. אורכו הגיע לכדי 9 עד 10 מטרים בלבד, ואורך צווארו היה כ2.5 מטרים בלבד. הוא חי במה שהיום דרום אמריקה בתקופת הקריטיקון המוקדמת לפני כ120 ועד 130 מיליון שנה. המאובן שלו התגלה סמוך לנקיק המרגה, למרגה ארויו שבארגנטינה, ומכאן שמו. למרגזאורוס היו 2 טורים מקבילים של חוליות מוארכות על צווארו ועל גבו, גדולים יותר מהמוכר אצל כל בעל חיים אחר. אורכם של הארוכים שבהם הגיע לכדי 60 סנטימטר. חוליות אלה תמכו כנראה ברקמה רכה, דמויות מפרס שכיסתה את גבו. מחקר שפורסם לפני כ3 שנים שולל את תיאוריית המפרס הגבי.